אהלן חברים, מה שלומכם? והפעם אנחנו עם עוד סרטון תיעודי להפקדה של 28 יום. כאשר אנחנו לוחצים על 28 יום, שימו לב, תמיד לוחצים קודם כל על הימים. שלב ראשון, לוחצים על 28 יום. לאחר מכן אנחנו נלחץ כאן על המקסימום. אנחנו רוצים להפקיד את המקסימום, מה שיש לנו בתוך הארנק. להפקיד את המקסימום, שזה 10,325. זה המקסימום שאנחנו מפקידים. בעוד כ-28 יום נקבל 12,803. אנחנו לוחצים על ה-Circulation. ברגע שלחצנו על ה-Circulation, החוזה החכם יתחבר לתוך הארנק. האינטרנט כנראה לא עובד טוב. אנחנו לוחצים שוב על Circulation ומקווים שהפעם האינטרנט יעבוד. כן, האינטרנט החליט שעכשיו הוא עובד. כאשר אנחנו מקבלים מהארנק בקשה, זה החוזה החכם, זה הפלטפורמה דרך החוזה החכם, בקשה למשיכת הכסף מהארנק, אנחנו מאשרים, לוחצים על אישור. ברגע שלחצנו על אישור, המערכת מקבלת את האישור, והארנק שולח את הסכום לתוך החוזה החכם. הסכום שנשלח הוא 10,324.90, משהו כזה, נשלח לתוך החוזה החכם, completed. אנחנו רואים שזה הסתיים, אושר, ואנחנו יכולים לעשות סגירה, לסגור את זה, נעשה רענן למערכת. ועכשיו אנחנו נוכל לראות את ההפקדה. נוכל לראות באורדר את ההפקדה שבוצעה כרגע, ממש ברגע זה. יכולים לראות את ההפקדה שבוצעה. נראה שזה יתאפס. אוקיי. 10,325. בעוד כ-28 יום נותן לנו 12,803. ושעון העצר כבר סופר לאחור את הזמן. אתם רואים שהזמן מתחיל ללכת אחורה. ואנחנו רק יכולים להראות לכם את הדברים שנעשים כפי שהם. כמובן שכל אחד עושה את ההחלטות שלו. אין אנחנו יועצים פיננסיים, אין אנחנו ממליצים לכם כלום, אין אנחנו אומרים לכם מה לעשות. כל אחד יפעל לפי ראות עיניו, לפי החלטותיו, לפי מה שנראה לו. כל אחד לוקח אחריות כמובן למעשיו. אנחנו אומרים את זה וחוזרים על זה בכל סרטון וסרטון, כדי שלא תגידו שלא הודענו או לא אמרנו או שלא נתנו לכם אינפורמציה נכונה. אנחנו לא בנינו את החוזה החכם, אנחנו משתמשים בחוזה החכם. המתכנתים שתכנתו אותו ויתרו על הבעלות, הוא נמצא בבלוקצ'יין בצורה עצמאית. החוזה החכם עובד מצד אחד לצד השני, עומד בכל ההסכמים, מחויב לאחר שאפשר את קבלת הסכום ההפקדה להחזיר בתום התקופה את הסכום פלוס התוספת של ה-24%, אם זה ל-28 יום. אז אנחנו יכולים להנגיש, להראות, לספר. העשייה והתוצאה היא שלכם ועבורכם. אנחנו כמובן מתעדים את כל הדברים שנעשים בתנאי שבעל החשבון נותן לנו את האופציה ואת האפשרות. אנחנו מבקשים שמי שרוצה יוכל להקליט בקולו, ואנחנו נעלה את זה גם כן לאינטרנט, ליוטיוב. במידה ולא, במידה ואתם לא רוצים להיות אלה שדוברים, אתם יכולים להגיד לנו, אנחנו נעשה את זה כמו שאנחנו עושים תמיד, כמו שעושים עכשיו גם, כמו שעשינו בעבר ובעתיד, ב-AnyDesk, בשליטה מרחוק או בזום. יש לנו מלא דרכים לעשות את זה,
לצרף ולשתף את החברים כדי שכולם יוכלו לראות וליהנות מהעשייה, מהעובדות, מהדברים העובדתיים. כל אלה שאומרים דברים אחרים, אנחנו מציעים להם תמיד, תראו עובדות. כל עוד שאין עובדות, אנחנו יכולים רק לשמוע סיפורים, אבל הדברים הנכונים הם העובדות בשטח. הכל עובד כמו שעון בצורה מושלמת. אז שיהיה לכולם יום טוב, יום מבורך, ובהרבה הרבה הרבה הצלחה. להתראות בסרטון הבא.